שלום, בראש השנה אנחנו מציינים לפי המסורת את בריאתו של האדם הראשון. וכך לפי הדעה המרכזית בתלמוד, האדם הראשון הופיע בעולם ביום ראש השנה. מעניין מאוד מה שמסופר בתורה על האדם הראשון. ויאמר אלוהים, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. פסוק עלום, עמוק מאוד, שיכול גם לעורר גם טעויות. מה שהייתי רוצה לדון בו איתכם היום זה לשון הרבים. ויאמר אלוהים נעשה אדם, הרי אלוהים הוא יחיד, משמע הוא מדבר בלשון רבים. אולי אפשר לומר שזה לשון מלכות, הרי המלכים רגילים לדבר גם בלשון רבים. אבל יש במדרשים התייחסות מעניינת, שהקדוש ברוך הוא כביכול התייעץ עם המלאכים כאשר הוא רצה לברוא את האדם. מעניין, הרי לגבי כל שאר הנבראים הקדוש ברוך הוא לא שאל אף אחד, ברא מדעתו. מדוע כאשר מגיע הזמן לברוא את האדם, הוא צריך לשאול את המלאכים. עוד יותר, מי הם אותם המלאכים שריבונו של עולם התייעץ איתם? אומר לנו המדרש שהוא התייעץ עם ארבעה. מי היו אותם ארבעה מלאכים? איזה שמות יפים. חסד, אמת, צדק ושלום. אלה הם ארבעת המלאכים. אנחנו מתחילים כבר להבין. אנחנו מבינים שבעצם המלאכים האלה הם ערכים. ערכים מוסריים. למה צריך לשאול אותם? כנראה שהאדם מיועד להוציא לפועל, לממש בחיים שלו את הערכים האלה. כלומר, להתייעץ עם המלאכים פירושו של דבר להטיל על האדם משימה. והמשימה של האדם היא לעשות חסד, אמת, צדק ושלום. אבל ברגע שצריך לעשות כל כך הרבה דברים ביחד, זה מתחיל להיות קשה. אם האדם היה נברא, נועד, אך ורק לממש את ערך החסד בעולם, זה היה קל. הוא היה יודע בדיוק מה הוא צריך לעשות. אבל מה אפשר לעשות כאשר צריך לעשות גם חסד וגם אמת? הרי החסד והאמת בסופו של דבר סותרים. הרי אם מישהו מבקש ממני לעשות עמו חסד, אז החסד הכוונה ויתור על האמת. אבל אם צריך לעשות את האמת, זה ויתור על החסד. אותו דבר לגבי הצדק והשלום. אפשר לעשות צדקות, אבל אפשר גם לעשות מלחמות. אז איך עושים? לפעמים, בשביל להביא את הצדק לעולם, צריך לעבור על השלום. בשביל לעשות שלום, צריך לוותר על הצדק. המדרש מספר, עם חוש ההומור המיוחד למדרש, שהתחילו המלאכים להתווכח זה עם זה. חסד אמר, ייברא, כי הוא עושה חסדים. אמת אמר, אל ייברא, כי הוא משקר. צדק אמר, ייברא, כי הוא עושה צדקות. שלום אמר, אל ייברא, הוא עושה מלחמות. ואז תוך כדי הוויכוח בין הערכים, הקדוש ברוך הוא ישב בצד וברא את האדם בלי לספר להם. ואז כאשר גמרו את הוויכוח, אמר להם כבר נעשה אדם. כלומר, במקום לקרוא נעשה במובן של אנחנו נעשה בעתיד, אפשר לפי השפה העברית לקרוא את זה גם כלשון עבר. כבר נעשה האדם בצלמנו כדמותנו. והמדרש שוב מספר שהמלאכים ממש לא אהבו את זה. התחילו להתווכח. במיוחד, האמת, יותר מכולם, הרגיש שיש פה רמיסה של הערך שלו. עשית משהו שהוא לא אמיתי, והתחיל לצעוק. מה עשה הקדוש ברוך הוא? לקח את אמת וזרק אותו לארץ, שנאמר, ותשלך אמת ארצה. ואז כל המלאכים אמרו, ריבונו של עולם, אם אתה עושה את זה, מה יהיה עם החותם שלך? כלומר, עם הקריטריון של הערכים, אם אין אמת, אז אין ערכים. אמר הקדוש ברוך הוא, תעלה אמת מן הארץ, שנאמר אמת מארץ תצמח. מה המשמעות של הדבר הזה? זה אומר שיש דבר שהקדוש ברוך הוא יודע, שהמלאכים אינם יודעים. הקדוש ברוך הוא יודע את סוד הזמן. יש לאדם יכולת לפעול במהלך ההיסטוריה. אם צריך בבת אחת לממש גם את החסד, גם את האמת, גם את הצדק וגם את השלום, אי אפשר, ואז אין הצדקה לבריאת האדם. אבל אם נותנים לאדם זמן, במהלך ההיסטוריה, תהיינה תקופות שבהן תהיה דומיננטיות של מידת החסד, תקופות עם דומיננטיות של מידת האמת, לפעמים צדק, לפעמים שלום, לאט לאט תיווצר סינתזה בין הערכים. וזאת המשמעות של הביטוי אמת מארץ תצמח. הצמיחה, גם אם מהירה, היא דורשת זמן. זהו הסוד של האדם, המעלה המיוחדת של האדם, שהמלאכים אינם מכירים אותה. היכולת לפתח הכרות סובייקטיביות במהלך הזמן, במהלך ההיסטוריה, ודרך ההיסטוריה להביא לניצחון האמת
ולהכריז בזה שהשם הוא האלוהים. הקדוש ברוך הוא, דרך מידת האמת שלו, מנצח את כל האלוהים, את כל המידות החלקיות. זהו התפקיד שהוטל על עם ישראל להביא לניצחונה של האמת ברחמים עבור העולם כולו, לאחד את כל הערכים ביחד. שנה טובה.